יש לך היום, יש לך מחר. ממה כולם חרדים למחר? תגידו, תקלו במראה. אתם יכולים להישבע שמחר תקומו בבוקר? אתם יכולים לדעת שאתם תהיו פה בעוד חודש? אז אם אתם חרדים בכלל, אם נגזר על מישהו לצאת מהעולם, הנשמה שלו קודם כל יודעת, שתיים, אם הוא עשה מעשים טובים, אין לו מה להיות חרד בשום דבר. הוא עובר לעולם שכולו טוב. זאת אומרת, ואם אתה רס וחלילה, תיפגע בשל קידוש השם, אתה עולה לגן עדן, אתה עובר ממד הרבה יותר טוב ממה שלך. אתם ראיתם מישהו שרצה לחזור לפה. זאת אומרת, אלה צדיקים שברגע שהוא יוצא מהעולם, הוא ממש לא רוצה לחזור לפה, כי הוא רואה מה הוא מקבל בצד ההוא. לכן, אתה צריך להיות צדיק פה, צריך להיות צדיקה כאן. ואז את בעולם הבא תזכה לכל הדברים הטובים שנמצאים בעולם או של בור העולם. עכשיו, השאלה שאתה רוצה להבין רגע ולקחת את המהות שלך או שלך בחיים האלה, ודיברנו על התדרים, על הפחד, ברגע שאתה מפחד, בכל רמות הפחד, יש כמה רמות של פחד. זאת אומרת, הפחד הוא בעצם יוצר לך, אמרנו ביבול בגלים, גלי המוח, גלי המחשבה. זאת אומרת, אם אני אחבר אותך לסנסורים כאלה שבודקים את הגלי מוח שלך, בזמן שאת או אתה מפחדים, אתה מאבד שליטה. האיבוד שליטה זה הדבר הכי גרוע עליו אם אתה עברי, אם את בת או בן ישראל. למה אתה צריך לאבד שליטה? מה קורה לאדם שהוא מפחד? אתם יודעים כמה דברים קוראים לו בגוף? זאת אומרת, הוא יכול להתייבש לו הפה, יכול לקבל שבת סמוכי, לא עלינו, כן? אבל זה דברים שיכולים לקרות לבן אדם עכשיו הפחד, לא רק בזה שמישהו בא והבעיל אותך, פתאום אתה פתאום רוצה את עצמך להגיד, לא עלינו מול סכנה. אז ברגע שאתה מול סכנה, אתה בעצם, מה אתה עושה באותה עת של סכנה? גם בסיפורים שראינו, ותשימו לב לכל הסיפורים, יש כל כך הרבה סיפורים במה שקרה שם בדרום, ואני רואה שם, וצריך פשוט להביא את הסיפורים האלה, יש כל כך הרבה סיפורים, אבל אחד הסיפורים שאני עוקב בו כרגע, זאת אומרת, זה מישהו שהיה עם כל המשפחה שלו בבית, שם אותם בממד, והוא, כנראה הוא מנוסה, הוא בן אדם שקול, הוא בן אדם שמבין במלחמה. עכשיו, בן אדם שמותקף, כאילו אתה גיבור, אתה כולה מגדח, כולל עם רימונים, אין שוויון בכוח. וגם אתה לתוך הבית שלך, בילדים שלך, אתה יכול לראות את הילדים שלך, כמו שקרה להרבה אנשים שם, לראות מה יקרה להם, וזה הכאב הכי גדול שיכול להיות לאבא או בכלל לבן אדם שרואים. אז עכשיו, אז יש מישהו שמדבר, אנחנו נעלה את הסרטון הזה יחד עם עוד רצה של סרטים, בלי נדר בעזרת השם. והוא בקור רוח, חיסל מחבל אחרי מחבל. כשהוא מחליף זוויות, כשהוא נמצא, הוא היה מפחד, הוא מפסיד את הקרב. מי שהיה לו זמן מלחמה או שעוד מלחמה שיודע, אסור לך לפחד. עכשיו, למה אסור לך לפחד? כי אתה גם בשמיים מראה או מראה, גם אם אלך בגיא צלמוות, לא יירא רע, כי אתה עמדי. זאת אומרת, אם אתה לא חי לפי להיות דוד המלך, זאת אומרת, אנחנו עכשיו כולנו אגב בגיא צלמוות. צל המוות מרחף מעל הראש של כולנו, זאת עובדה. זה לא רק כתבנים. צל המוות זה ששישה מיליון איש שקיבלו זרקיה, התמוטטו בבת אחת, תראה גופות בכל מקום, וזה לצערי, אם לא תהיה התערבות אלוקית, שהם עשו תשובה, זה בדיוק מה שהולך לקרות להם. אז אתה לא הולך בחוקותיו. הוא אומר לך, תהי צנועת, ככה את צריכה ללכת, ככה. כיסוי ראש שלא יראו על פית השיער. מה פית? עכשיו, אסור, המון דברים, אסור לך לעבוד מודות של גברים, אסור לך לנהוג בכלל בחינת הרעיון. אישה צריכה להיות בבית להביא 20 ילדים, זה התורה אמרה, לא רק חיים אמר. אישה, שואלים, היה שרה אשתך? באוהל. כשהיא באוהל, הכל מסתדר. אבל כשאת, והכל תלוי בנשים, הוא אומר, תמלת תבוא בנשים שילכו נגד כל חטאי הדור הזה. נשים שדווקא בעת הזאת ישרפו את החוטין וישרפו את כל הבגדים הלא צנועים, ויגידו לבורא עולם, אנחנו איתך. וכשיגידו לך לבוא לאר ציון התעלי, כי אנחנו איתך, וכשיגידו לך לתת מעשרות משל בעלך, שלך, של אחיך, שלום שני, אתה עזבי את הכל ותביא מעשרות בתרומות בשביל להציל את האחים והאחיות של כולנו. דברים נורא פשוטים, אתם נמדדים, אומר לך השם, בחנו נינם בזאת.
הדבר שאתה הכי קשור אליו, אתה הכי קשורה אליו, זה הכסף. המכה הראשונה במצרים נקראת מכת דם, מכת כסף. אנחנו כולנו נמצאים במצרים, במצרים של היום, וכולם פה נגועים במכת הכסף. שלא תחשבו שאתם פטורות או פטורים. נגיד לכם למה. מכת דם, הרי מה אתה אומר, מביא דמי חנוכה, דמי אחיך, הכי חזוק, כבי מהאדמה. אומרים לדוד המלך, ידעיו דמים עליו. מי שחושב שהוא הרג מישהו, הכל זה בקדושה, זה לא הדמים האלה, זה הכספים. הדברים האלה שאסור לאף אחד או אחת, ללכת נגד בורא עולם. זה לא משנה אם בעלך אומר לך ככה, ואחיך אומר לך ככה, והרבנית אומרת לך ככה. יש תורה. התורה כתובה בלשון שכל אחד יכול להבין. אישה פתורה מלימוד תורה. למה היא פתורה מלימוד תורה? זאת אומרת, התורה מנחה, אומרת, ריאת פתורה. למה באת לפה? לא באת להיות מנכ״ל כלל ולא מנכ״ל בנק לאומי, ולא להיות מנכ״לית של שום דבר. אתם יודעים, בצבא שמים בחורות היום, שזה גם חלק מביבול המילים שהאילומינטים עושים, אז אתם יודעים איך קוראים לבחורות הקרביות? בחורילה. מה זה בחורילה? זה גרסה מתקדמת של גברת. גברת זה מלשון גבר, יענו גבר, אבל עם כף שנוסף לזה קצת נשי. הגברת הפכה לבחורילה. זאת אומרת, בחורה וגורילה. זאת אומרת, המשמעות, עכשיו, אפילו אלה שגדלו עם הדור של המחשב ביד והמסכים ביד, הם עדיין קוראים לאישה, שהם קוראים שזה לא התפקיד שלה, בחורילה. גם בחורה וגם גורילה. זאת אומרת, אז תחשבו רגע, על מה מדובר פה? אנחנו נמצאים בטעות, אבל אתה יכול להשתמש בטעות הזאת עד רף מסוים. הטעות שאתה אומר, הנה מה שעכשיו אומר, ובפורסכים כפיכים, העלים עיניים מכם, כי גם כי תרבו תפילה, תצעקו, תתפללו, שמע ישראל, קרו תהילים, הבוקר ללילה, אינני שומע, ידיכם דמים מלאו. אתם יודעים מה זה דמים? לא תרמתם, לא נתתם מעשרות, השארתם את הידיים שלכם מלאים בכסף שלו שלכם, הקדוש ברוך הוא קבע, כל שקל שאת מקבלת, מביטוח לאומי, מנדבה, מצדקה, מי לא משלם מה מהבית שהזכרת, או מהאבא שנתן לך, או ירושה שקיבלת. ידיך וידייך דמים מלאו, תתפלל עד מיליון שנה. תשחרר קודם כל את הדמים. אתם צריכים לשחרר את הדמים. הנה איתן, שחרר דמים. איפה כל אופרה? למה אתם לא משחררים? תביאו את לבית, לאוצר המקדש.